אין, הוא לא, אין לו סוליסט. בסדר, אז הנה, עכשיו אנחנו סגרנו, קנינו כבר כרטיסים. רילוד. יוסי, לא יודע, יוסי, כמו יוסי, אתה יודע שזה יוסי? משנה, יוסי, שהוא נותן לנו כרטיסי טיסה, ועכשיו אנחנו סוגרים ביטוס, כל מה שצריך שם. אני לוקח את הג'ט, שלו. וואו, איזה קיל. סתם, לא היה לו שום נשק. ניסה לחצוב אותו, הפרייר הזה. אז אני אגיד לך כמה לעשות העברה. תראו את הלוט ההתחלתי שלו. כאילו שלי. יש לו צ'ארג' וטקטיקה, לא יודע למה הוא לקח שתי שוטגנים, אבל הרגע יצא לו סנייפר אפיק מטורף. לא מוכר שום דבר, מה פתאום? לא קשור. אם אני אגיע ל-50 לייקים 100 צפיות, כמה זה 2,300 יורו? אז אני עושה סרטון של רובלוקס או מיינקראפט או ברול סטארס. תכתבו לי בתגובות. 2,400 שקל. איזה ברחן. יש עליו עדיין צעדים, אבל אנחנו מגיעים כבר ביום וחצי לפני. תראו את הלוט שלו. טקטיקל, אוג, סנייפר, שורטלפט, מיניז. לא טוב. אתם שואלים איזה צבע הנשקים? האוג ירוק, הטקטיקל אפור והסנייפר סגול. איך החטאתי את זה? הפעם אם אני מחטיא אני גרוע. עוד שנייה פגע בו. אני לא גרוע. אני פשוט גרוע עם הסנייפר הזה. וואי, איך הוא התכופף? מה אני ראיתי? זה פגע? יופי, איך הרגתי אותו. יורים בי. לא, זה לא בי, אבל יש פה מלחמה. עכשיו יורים בי. יש לו גם קטר נראה לי. גם פה. זה פגע בו רק 30. בוא נצטוף. בום. איזה עד שעוד דפקתי לו. בום, ממש רע. לך תחזור, יאללה. ידעתי שהיה לו קטר. סקארל אפיק. יאללה, תוריד את האוג. בוא נוריד את האוג. תראו את הלוט שלו. שלי. סקארל אפיק. צ'ארג' אפור. סנייפר אפיק. איזה לוט ומיניז. יורים בי. איך פספסתי את זה? טוב, זה היה דוד קשה. האם אני מת? להזכירכם זה רילורד. מתתי. לא מאמין. אשכרה, אוקיי. אז מה קורה לכולם? רגע. תסתכלו את הלוט. לוט התחלתי. סבבה, לא הייתי אומר. מי נוחת עליי? אופה. אוקיי. פוגע. 5? לא.
בואו נראה, תעלו את החיים. יצא לו. אוקיי, זה אני מרוצה. זה נו מה זה סנייפר, פאמפ. אני רוצה עכשיו פעם חלול. צ'אק גם טוב. צ'אק. סליחה. לא, אל תמלא את זה. טוב. פשוט היה פה מיני. מה אתה... איזה מטומטם אני. זה אמרתי לך לא למלות. טוב, תביא, תיקח. סליחה? מי פה? מלאנסי, תעוקדו. וואי, שמעת נוב. מאחוריך. שוטגן. תקפוץ. ובום. לא. אין מצב. תברח. אני בורח. אתה רק 50 HP. תסתכלו את הלוט. לא. מה אתה ממלא לו מול הפרצוף? זה לא להתייחס, כלום. אף פעם. זה בטח בן דוד שלו. אתה מזמין אותנו באמצע סרטון, אלוהים. לא. צ'אק, דחוף. מה נגמר לך? שים מיניז. זה טוב לא, תשים, תיקח את הזה. לא משנה. תסתכלו איזה לוט. לא, בסדר. על ההתחלה, זה רנק? טופ 14, לא נראה לי, לא יודע. לא, זה טופ 13 כולל אני. טופ 13, 5 אנשים ועוד 10 שניות לחזור. איפה הטבע עברתי? זה לא משנה טבע. אני רוצה מדקיט. תביא לי מדקיט. ביפ. בי גם טוב. אוי, מלא ש... גם ככה לא הייתה מתה, אבל בסדר. אני מבטל את הבניות פה. במשולש. לא, עיגול. זה פשוט לא ההגדרות שאני רגיל אליהם חברים. אני אצל חברים שלא יודע. כן, הוא אצלי, שזה בכלל הערוץ שלי. נכון, אני פשוט מעלה לו. אתם רוצים לאכול טוסטים או משהו כזה? כן, אפשר. הלך עליי. והוא כבר אצלי מהבוקר, למה? הוא חייב דווקא לסתות אותי. בבוקר. דווקא אותי הוא רודף. אומייגאד, חבל שלא הראיתי לכם. זה טוב. אבל זה שים לייק. נו באמת? אתם צוחקים עליי? הוא לא עוזב אותי החונה כזה? והנה גיא. מה, איפה אתה? איך נעלמת לתוך דקה? יאללה, מי שבא ברוך הבא הוא מת. לא שווה לך. לא, אל תשים. אין לי עוד מה למעלה. תחכה דקה אבל. אני לא יכול לחכות, יש פה קרב רציני. אין מי עליך. בא עכשיו מולי, אני כל אלוהים משהו. טוב. יפה כל אחד שלו. אמא שלך. הלו אמא. רגע אמא, לא עכשיו. די, הסרט נגמר, די. טוב, זהו. רגע. הוא בא. די. ביי. גיא, תביא. רגע. גיא, אין מה לעשות, אין תביא. סיכוי, אני לא עוזב את הצופים היקרים האלה. גיא, תביא. לא רוצה. די. תן לי למות, אני מתאבד. לא, מה אתה עושה? לא, אבל אתה עושה את כל המשחק. בא לי רק להרוג לי. יאללה, תעשו לך טוב. צ'ארל, זה צ'ארל. לי תעשי. פיתה? בפיתה, כן. כמה לוט, הוא פורץ לך. לא, זה השיא שלו. טוב, ביי חברים יקרים. נתראה בסרטון הבא. שקט. יאללה.
טוב, אז כן, ביי, נגמר